Fantastic, Kate. Se è un Silvan. That's about the cake. על הקחת, אחרי שזה
כן, אבל הוא גם היה עם כל הג'טפקים והדברים, הייתי יוצאת מגיע לקקטוס הזה, אולי היה לי סיפור, אבל טוב, תשמע, הכינו משחק קצר 65,000, אבל ציפור רמה. אחד יש, מתוך 8, 9, תענו עוד 8. וואה, תראו גם איזה פרק קיבלתי. כן, יודעים לא לשחרר. כל אחד עם הזה שבו, מרחבים בזה, לא צריך לכוון, רק לטוס. אחי, השנייה נחפת, תראה איזה ליטה.
יש. בא לו ניב. מפצח אגו זי. כן, וגם אני נתקע באוטו. וגם אני נתקע לי במאוד.
הלו שושו בלונים מפוצעי הפלגוזים. נעמה. השאלה מה הסיפור שלו? מתי, כאילו בצבא? יאללה, איקי. לא התעוררת? איפה אתה יודע שרשנתי? אז תשמע, ההנחה שלי זה שגנן ישן, במיוחד אתה. וזה אני שואל אם התעוררת. כן, כן, התעוררתי לגמרי. אני אינני ישן. הגנן שלא ישן. כן, ככה זה אצלנו. מה שלא, מה שלא, תעשיוק. בסדר, גם כן התעורר לו. כן? מתפעל. התחיל לזוז? כן, כן, התחיל לזוז ימינה ושמאלה. יפה. כן. יש לך דש ממנו גם. מה? מה, גם חסרתי? אני מקווה שחסרת. כן. מה? שיבוא. הוא אומר לך שתבוא. אני אגיד לך, אני הייתי בשמחה הבאה. אבל? אני חש באבל. לא, אם הייתי יכול לנהוג באוטו. אבל אם אני לא יכול להיכנס לנסות אותך. מה אוטו? מה זה, למה לא? יש לי בא למטה, אני לא יכול. יאללה, הרי לקחת הילדים להורים שלה. אז... לא הבנתי אותך. אתה מבין? מה איתך, את יודעת על אוטו? מה? יש לך אוטו?
כן, כן, מה אתה אומר בעצם? אתה רוצה שאני אאסוף אותך? לא, לא, לא. אתה שואל אם יש לך אוטו בלי שכסף. כן, יש לי. יש לי, יש לי. קח שנייה את אי, אני באמצע קטע מותח במשחק. מה המטרה? זה כמו ילד בן שבע, Thank you.
ראית כמה הריגות? 12, יפה, אני לא נכון. אה, לא, זה יהיה בוקר. לא, נכנס לי למסך הזה! אתה מבין שזה משחק? הסכתק. סולו קוואץ.